שלום, אני קאמן מלילך, מנחה בכירה בדיאטה קלאב. הרבה אנשים שפונים אלינו לצורך ירידה במשקל חוששים בעיקר מהוויתור שהם יצטרכו לעשות על אוכל. ולכן אנחנו רוצים להציג בפניכם היום יום טיפוסי של תוכנית בדיאטה קלאב, שלמעשה כולל את כל אבות המזון עם מגוון הארוחות. למעשה בדיאטה קלאב אנחנו אוכלים 6 ארוחות ביום, ואני אראה לכם כיצד נראות המנות בדיוק. ונתחיל עם ארוחת הבוקר. לארוחת הבוקר אנחנו אוכלים מנת פחמימה ומנת חלבון חלבי ושתייה חמה. לצורך העניין אני בחרתי בטעמי האישי לקחת כוס קורנפלקס ומעדן שוקולד דיאטטי עם כוס קפה. זה ארוחה מספר 1, ארוחת הבוקר. אנחנו נוהגים לעשות הפסקה בין ארוחה לארוחה של מינימום 1.5 שעות, מקסימום 3 שעות, ואחרי הארוחה הזו מגיעה ארוחת הביניים. ארוחת הביניים למעשה כוללת, כמו שאתם רואים, מנת פחמימה, מנת שומן, ירקות ופרי. אני לצורך העניין בחרתי כמנת פחמימה בשתי פרוסות לחם קל, בתוך הכריך נמצא כף אבוקדו, עם ירקות מעל, כדי שיהיה יפה ומגוון, עגבניות שרי ומלפפון כמנת ירק, ומנת פרי, בטעמי האישי תפוח עץ. זה למעשה ארוחת הביניים. עכשיו אנחנו נעבור לארוחת הצהריים. ארוחת הצהריים שלנו כמנה ראשונה כוללת מרק ירקות, קערית של מרק ירקות. המנה העיקרית שלנו היא מנת פחמימה, כוס ירקות מבושלים ומנת חלבון בשרי, שבמקרה הזה אני בחרתי 3 כפות אורז, ירקות מבושלים ונתח של חזה עוף, מתובל בצ'ילי, נראה מדהים. בנוסף יש לנו גם קערית של סלט ירקות שטיבלתי אותו עם כפית שמן זית. זו למעשה ארוחה מספר 3. עוד פעם נקפיד על מרווח של מינימום 1.5 שעות, מקסימום 3 שעות, ונעבור לארוחת הביניים של אחר הצהריים. ארוחת ביניים של אחר הצהריים אצלנו בנויה ממנת פחמימה, מנת חלבון חלבי ופרי. לצורך העניין בחרתי ב4 פריחיות אורז, עם 2 כפות גבינה לבנה, 5%, והפרי הנבחר היום אגס. זו למעשה ארוחת הביניים של אחר הצהריים. ונמשיך, מגיעה לנו ארוחת הערב. ארוחת הערב בדיאטה קלאב כוללת מנת פחמימה, מנת חלבון חלבי, סלט ירקות ומנת שומן. לצורך העניין בחרתי פה שוב בשתי פרוסות לחם קל, השתמשתי גם כן בחרדל. המנת חלבון בחרתי בטעמי האישי, למעשה מותר לנו 4 פרוסות פסטרמה, אבל אפשר לגוון בשתי פרוסות של רוסביף, ובחרתי 2 פרוסות של פסטרמה. זו למעשה מנת חלבון חלבית, סלט ירקות שמתובל עם כפית שמן זית ולימון. זה ארוחת הערב שלנו. והארוחה האחרונה, שזו הארוחה השישית, ארוחת לילה, שהיא כלולה עם מנת פחמימה ומנת פרי. אני בחרתי 2 פרוסות לחם קל, עם כפית ריבה תות שדה, ומנת פרי אפרסק. חשוב לי לציין, קודם כל תראו את המגוון הרחב, אני חושבת שכל מי שיאכל את זה ישבע מאוד. חשוב לציין שיש לנו טכניקה מעניינת מאוד בדיאטה קלאב, שזו סוכריה, ש15 דקות לפני כל ארוחת צהריים וארוחת ערב, אנחנו מוצצים סוכריה רגילה, לא דיאטטית. בנוסף לזה מגיע לנו עוד 3 סוכריות דיאטטיות במשך היום. כמובן שאנחנו ממליצים בין 12 ל-15 כוסות נוזלים ביום. מגיע לנו גם חצי כוס חלב לנסקפה במשך היום. והדבר המשמח ביותר זה שיש לנו מנה מותרת פעם בשבוע, מנה אמיתית, לא צ'ופר, אמיתי, שכולל, יכול להיות 100 גרם שוקולד, מנה פלאפל, מנה מותרת למעשה פעם בשבוע, שהיא בנוסף לכל הארוחות, היא לא במקום שום ארוחה. נשמח אם תצטרפו אלינו, אני מקווה שהרשמתי אתכם עם מגוון המזון. אנחנו נציע לכם גם מפגש ניסיון חינם,
והפרטים מאחוריי. אז שיהיה בתיאבון, ומקווה ששבעתם.